חברות וחברים יקרים, אנו ממשיכים בניהול משבר הקורונה בכל החזיתות. כולי תקווה כי ימים טובים לפנינו, בהם נשלים פערים במחירות, בקניות, ונחזור להיות מרכז סחר בינלאומי. כידוע, המצב קשה לכולנו, ואנו עושים הכל במטרה לסייע לכם. המצב הקיים, בו הגבילו את כמות כוח האדם בבורסה ועשו התקהלות באולם, מחייב את כולנו לסבלנות והכלה. אני בטוח כי בקרוב ימשיכו לשחרר את המגזר העסקי וכמובן את בורסת היהלומים, תוך הקפדה על שלושת עקרונות לשמירה על בריאותכם: מסכה, מרחק והיגיינה. ברצוני לשתף אתכם כי לפני שבוע נבחרתי פה אחד לתפקיד נשיא הפדרציה העולמית. בעבר, כמו שאתם יודעים, סירבתי לקבל את תפקיד זה, אבל הפעם, יותר מתמיד, אני יודע שהתעשייה זקוקה למנהיגות. אני בטוח שזו הזדמנות לפעול, להצעיד ולאחד את הענף לשיאים עסקיים חדשים ולהשפיע על שיתופי הפעולה הגלובליים. חברים, מעל 1,200,000 אבנים מכל רחבי העולם ובשווי של כ$5 מיליארד כבר הועלו לאתר גדיימנס. מדובר באתר עצמאי הגדול בעולם, בעל חשיבות רבה ביותר לתעשיית היהלומים העולמית. יש בו כדי לתרום בצורה רבה לערכים של אובייקטיביות, תחרותיות ושקיפות. ברמה הלאומית פניתי מספר פעמים לראש הממשלה מר בנימין נתניהו בבקשה דחופה לסייע בהקדם לענף היהלומים. בפנייתי שיקפתי את הבעייתיות בקצב יישום ההחלטות והמחסור באשראי ל-15,000 משפחות ועובדים, ואת הערכת הנזק המצטבר לתעשיית היהלומים בלמעלה ממיליארד ש"ח. בנוסף, ולאחר מאמצים רבים, מושרי האוצר והכלכלה, ובשיתוף חברי, נשיא להב, מר רועי כהן, הורחב באופן משמעותי הסיוע לציבורי היהלומנים שאינם שכירים בעלי שליטה. וכן, סוף סוף נחתמו התקנות המבטלות את הארנונה לעסקים. אני קורא לכם להיכנס לאתר משרד האוצר ולהגיש בקשה לתנאים משופרים משמעותית. ואולם, איננו יכולים לעמוד מהצד במצב הקשה שנוצר. ועל כן, החלטנו בהנהלת הבורסה והמפעלים לאשר לחודש מאי, בפעם האחרונה, הנחה משמעותית של 50% בדמי החבר. ההנחה תחול על כלל בעלי התגים בענף. כמו כן, העלינו את שיעור ההנחה בדמי ההחזקה הכוללים מ-33% ל-50%. ראוי לציין כי קיבלנו את ההחלטה תוך כדי שמירה על איזון תקציבי. בנוסף לכך, החליטה הנהלת הבורסה בישיבתה האחרונה לאור המצב לבטל את פגרת הקיץ ולאפשר ביצוע מסחר רציף לאורך כל השנה. בהזדמנות זאת, אני מבקש להשתתף בצער משפחתו של חברנו, שמחה בן שי, שנפטר מנגיף הקורונה, ולאחל בריאות טובה לחברינו שהחלימו ממחלת הקורונה, ארז ורטיימר, רפאל רובינוב, משה אקר, דוד ירת וג'קי אליאב. בימים אלה נתפלל כולנו לרפואתו המהירה של מישל פולק, שעדיין מורדם ומונשם. חברות וחברים יקרים, מחר יום קדוש לעם ישראל. כולנו נתייחד על מנת לזכור את עשרות אלפי הבנים והבנות שנפלו במלחמות ישראל בשעה שהגענו על זכותנו לחיות בחירות, והעניקו לנו את האפשרות לפרוח ולסגשג כאן במדינת ישראל, מדינת היהודים. זוהי דרכו של עם ישראל, ארוכה וקשה, רצופת מכשולים, ולמרות זאת אנו כולנו כאן היום ומחר בערב נעבור מהאבל אל השמחה ונחגוג את עצמאותה של מדינת ישראל. יום הזיכרון ויום העצמאות למחרתו הם סמל למציאות חיים בארץ הזאת. מציאות של לחימה בלתי פוסקת למען ביטחונה ועצמאותה של המדינה. חברים יקרים, אני בטוח כי לפנינו עוד ימים טובים. בקרוב נחזור כולנו לבורסה השוקקת והפעילה שהכרנו, עם אנרגיה טובה והקהילה המיוחדת שכולנו כל כך אוהבים. בעזרת השם, במהרה בימינו. אני מאחל לכולנו חג עצמאות שמח!